הוצאתי תקליט חדש, ואחד מן השירים מדבר בכך שאנשים בדרך כלל אומרים, אני ואתה נשנה את העולם. אנחנו כל הזמן רוצים לשנות את העולם, כולנו. כל מיני מפלגות גדולות אומרות, נשנה את העולם. כל מיני תנועות גדולות רוצות לשנות את העולם. ומדברים, אנחנו נשנה את העולם. ובאחד השירים, בתקליט הזה החדש, שאותו אני מזכיר רק לצורך העניין, יש שורה אחת שאומרת, לא אתה ולא אני נשנה את העולם. רק אם נשתנה בעצמנו קצת, זה כבר מספיק בן אדם. למה אני מתכוון? כשאנחנו באים יחד ורוצים לשנות את העולם, אבל אנחנו לא משתנים בעצמנו, לא עשינו שום דבר. הרעיון הוא שכל אחד יחשוב על עצמו, איך הוא הופך להיות טוב יותר, איך הוא הופך להיות ראוי יותר, איך הוא הופך להיות נכון יותר. באותו רגע שהבן אדם נכנס פנימה אל עצמו, הוא מזהה בתוך עצמו את הדברים השליליים, הוא משנה את עצמו, באותו רגע הוא מתחיל להבין גם את הזולת. הזולת שיעשה את אותה פעולה, יבין אותו. כך שאם אני אבין קודם כל את עצמי, אני אבין יותר קל את הזולת, ואז הזולת יבין גם אותי. זה הרעיון הבסיסי, ולפי דעתי זה גם הרעיון של הספר Be a Mensch, תהיה מנש, תהיה בן אדם. כולנו צריכים להיות בני אדם, ואז העולם ייראה אחרת, טוב יותר. תודה רבה לכם.